זה לא היה קיים ב-82. 82 לא היה בכלל... אני מ-93 ואני משנה על עמוד. אבל השכונה שלך היא שנה. 93. נבנתה... ואיפה אתה? בגן יבנה. בגן יבנה? ושווים על כל הרחובות שלי. אבל זה הכל... לא, שנה על עמוד. זה לדעתי תשתית מאוד מאוד ישנה. מאוד ישנה. אז זהו, אבל לכן אני אומר, השכונה ישנה. זה שהבית שלך חדש זה לא עושה את זה לא, שונה. כל הרחובות. לא נראה לך... עמוד יקרוס. עמוד יקרוס. לא נראה לך הגיוני, מה שאני אומר. אתה מדבר גם על הצרכנים הפרטיים, לא רק על הציבורי. אתה יודע כמה יש פה? אם יש 27 קומות, כפול 400. כפול 2. גם הדיירים, לא רק הציבורי. 140 דירות יש לשנה. גם הדיירים, לא רק הציבורי, נכון? בלי הציבור, גם הדיירים וגם אבל אין הציבור. פה נגיד הציבור, הדירות פה 25 אמפרים, לא 40 אמפרים, אין פה... נניח, אפילו 25 אמפר. אבל יש פה שני בניינים, שכל אחד 27 קומות, כל קומה 4 דירות. אתה כבר מראש עם 100 ומשהו דירות. רק בבניין אחד, בבניין שני עוד 100 ומשהו דירות. ועוד פעמיים 250 ציבורי. מאיפה זה יבוא? מאיפה זה יבוא אם לא שנאים מקומיים? אין. אלה דברים שכבר חייבים לשבת לכם בתובנות. חייב להיות פה שנאים מקומיים. אוקיי, יאללה. מקור הזנה ראשון, זה חברת חשמל. הספק המקור לא ידוע, מספר מעגל. זה כנראה מוזן מאיפה? מהפס הזה? כן. לא, החלום אמרנו מוזן מלמטה, כתוב שם הזנה לאפשרות. לא, זה מוזן מזה וזה מוזן מלמטה. מזה מה למדת? היה שם יציאה ל-E2, אתה זוכר? לא, אתה מעביר בין הפסקים. אתם עושים סלט... זה הולך ללוח צרכן? אתם עושים סלט נוראי. תסתכל בתוכנית, נו, יש לך את התוכנית ליד. הוא שואל מה ההזנה שלו. לא, ההזנה חברת חשמל מגיעה מכאן, ראינו אותה פה. הנה היא פה. מה כן, היא עוברת היא עוברת בצינור. DMD. זה DMD. מה זה שהם עושים? הדגם שלו? אני מגיד D זה מלתק ישר, אתה יודע. שזה לא בלי הגימות. איך תעשי את זה? זה טוב. זאת אומרת, ההזנה היא מחברת חשמל, מספר מעגל Q2, מוליכים מזהים, יש לו התאמת כבלים מבטיחים לשני בית חמלים. פה 55. מה המפסק Q2? אין פה, זה סתם דפים ריקים. סתם דפים ריקים. ופה, מה יש פה? גם אין פה, אתה אומר. אתה צריך לקרוא אותו פה. אתם בודקים את הלוח הזה או את הלוח הזה? לא, אבל זה מוזן זה מפה. מוזן ממנו. אתה חייב תמיד לדעת מי הלוח ומה להזינה. מה זה מספר ומספר מעלה? מספר Q2. אגב. כן, למעלה מה זה מספר? מספר לוח. מספר אם אתה פה רושם לוח, אתה צריך לוח מספר. או לוח, שם הלוח. מספר לוח, אז פה זה לא רלוונטי. בהנחה שרשמו את המספרים. בלתי חיוני. נתוני כבל ההזנה. אז כמה מגיע לנו? לא, לא, זה הולך למטה. זה סלט. ההזנה של זה או של זה? אנחנו בודקים את הלוח הזה, יש לו שתי הזנות. יש לו הזנה אחת מחברת חשמל, והזנה, אני בודק אותו ומתייחס למבטח במעלה הזינה. לכן אני נמצא פה, כדי שאני אוכל לדעת מי המבטח שמזין אותנו. זה מפתח? לא, זה מכשפה עם מטאטא, כן. בטח שזה מפתח. זה לא מפסק אותו, מעניין אותנו, לא מעניין. כן, אתה כרגע אמרת לי את זה, אתה כרגע אמרת לי שהכבל הזה, אתה אמרת, הוא זה שעובד, והנה הוא, אתה רואה שזה לא תסתכל, אתה יודע למה? הוא עובר פה.
אתה אמרת לי. מה, אתה לא תביא. רק לפי כן. יש? לי זה נראה 50, אני לא יודע. נראה לי 70, אבל... כתוב 3 כפול 70. מה? כתוב 3 כפול 70. אתה אומר שזה תאום מגנטי? בסדר, נניח להאמין. 3 כפול 70. זה קבוע. זה נראה לי 4 כפול 70. I3 קבוע. I3 קבוע. זה בפועל 4 כפול 70. אין פה יציאה. מוליכי הרקה, מה מוליך הרקה שמגיע לכאן? הראשי? כלום לא מתכוון. אריאל, אתה למעלה, זה נראה לי הוא אחד. כתוב פה 70 פלוס 35 על הלוח. אז זה מה כתוב, זה עוד מעט. הרקה שמגיעה לכאן היא די בומבסטית. נכון, זה לא 30. לא, עד 35. לא, זה יותר. זה הגיד הכי זול. 120? לא, 150. אבל החשוף כמה הוא? חשוף שאלה כמה מאיפה היא באה. ענת כבל היא 95. לא, פה. ענת כבל היא 95. מה? השני נראה יותר. החשוף, לא ה-PVC. חשוף 30. אריאל, זה המפסק הזה במקור שמצאת? בלוח עצמו כתוב 3 כפול 70 פלוס 35. פלוס 35. מה? זה המפסק הזה במקור לזה? אין שם. אבל מה המקור של זה? תכף בוא נראה מה המקור של זה. המקור... אבל זה אצל... הנה הולך לכאן לדעתי. רגע, זה הראשי. ראשי. רגע, אם זה 50 או 70 או 35. תסתכל שכל 4 הגילים שווים. כן. ראיתי. זהו. זה מה שצריך לראות. אוקיי. אין למה הכל שם. עכשיו, מוליכי הרקה שלנו, מאיפה מגיעים? יש כאן בעיה שמוגבל ליסוד, לא מחובר להרקה שבאה מלמטה. לא, זו שמחוברת לארון הזה. ואם יהיה לו הספור, באה מחצה למטה. לא, זה רלוונטי, זה לא... מה אכפת לך עכשיו? למה אתה מתעסק עם הלוח הזה? וזה אתה בודק עכשיו את זה? אני מבין, הוא בודק כל יום. מה אכפת לך? מה הלוח הזה? כי כשבדקתי את זה, בזמן הייתה לי שאלה, אבל לא לגבי... מקום ההרקה אנחנו לא מצליחים לזהות מאיפה מגיעה ההרקה ללוח הזה שלנו, אבל יכול להיות שזה בכלל שייך, ההוליך הזה שייך לכבל היוצא. יכול להיות שזה שייך לכבל היוצא ולא לכבל... אבל בעיות מלמטה הרכות. הרכות באות, אני רואה פה שני מוליכי הרקה אוויר. לא, זה מגשר. זה לגוש של הלוח, למסע. יפה, למסע. חכי. ההוא יורד למטה, אתה רואה בצד שמאל שם מהשניים? יש לנו פה אז את זה, ב-35 הזה החשוף. ויש עוד אחד. זה הגדול. ברגע שאני אסיים פה את הביקורת, הנה, הם מעדים פה למטה. זה מוזן לי. לאן הולך החשוף? זה בדקתי, זה לא עכשיו מה שאתה רושם פה. חשוף, גם יורד די, החשוף עולה למעלה, הנה הוא לא? אין בעיה, אבל מה זה מפסיק? הנה החשוף. הנה. סבבה, עכשיו זה הדגם. כאילו כמה אמפר זה? הוא עולה ויורד משהו. הוא עולה ויורד, לא? יכול להיות שהחשוף הוא חלק... תסתכל בצד שלנו. יכול להיות שהחשוף הוא חלק מהוורטיקלים של הבניין? לאן הוא הולך? יכול להיות שהוא חלק מהוורטיקלים של יכול הבניין? להיות שהוא רץ על כל הפס? על כל ה... צריך לעבור לכל אורך הבניין, ורטיקלים של הבניין. זה לא אותו מוליך, לדעתי. זה אחד, זה אחד. זה לא אמור להיות כפול שהוא הולך ורטיקלי? כן, אבל יכול להיות שזה אחד וזה שם השני. זה השני. יש פה שניים. צריך ללכת לאחד הלוחות הקומתיים. בהמשך נלך לאחד הלוחות הקומתיים, ננסה לראות אם באמת עוברים לו שני ורטיקלים. אז אפשר לעשות את זה טהרה לסוף. נכון, אחר כך נבדוק את זה. ויש את זה, את השמאלי. יורד לפה, הנה. הוא יורד לפה? הנה הוא פה למטה. אז אולי הוא מגיע לחדר חשמל לפני עצמו. יכול להיות שהוא מגיע לחדר חשמל ראשי. אז פה נשאיר סימן שאלה את המקור. אוקיי. כאן, המקור של ההרקה. מפסק ההזנה של מקור אחד. יש לנו מפסק אוטומטי. זרם נקוב 160 אמפר, נכון? כן. זה המפסק האוטומטי של זה.
160 אמפר. יצרן צ'ינט. צ'ינט יצרן מפסק צ'ינט. MN8 250S. M8 250S. מנגנון טרמומגנטי. L160 M160 1600. והשאלה היא... 10. הוא באמת 10? כן. אוקיי, 160. 1,600. נעשה פה בדיקת מערכת החלופה, אריאל. עוד מעט. נפיל פה את המערכת חשמל. אני לא יודע אם מותר לנו. אני מחליט. מפסק בלוח הנבדק. אני יורד. מפסק בלוח הנבדק זה 250? זה ה-200 הזה. הוא גם כן... מפסק בלוח הנבדק הוא גם אוטומטי. הוא גם אותו דגם, אותו דגם קופסה. אוטומטי. NM8 250. זרם נקוב 200 אמפר. יצרן צ'ינט. וזה אותו דגם. אותו דגם. MNS, NM. NM 8250. מנגנון טרמומגנטי. צריך לכתוב שהוא מתכוונן. אפשר לכתוב הוא מתכוונן, גם הוא מכוון הערכים אותו שלו דבר. זה 200 ו-2000. 200 2000. יפה. מקור הזנה שני, גנרטור. וכל הלמטה גם אותו דבר. גנרטור. גנרטור מספר 1. אין לנו שני גנרטורים. ההספק נראה בהמשך. מספר מעגל לא יודעים, אבל נקרא לזה SG. אוקיי. נתוני כבל מקור ההזנה השני. מקור 2, מה זה אומר הספק מקור? מה הכוונה? הספק של הגנרטור. יש עם מקור 2 גנרטור. אז זה הספק שלו. כן. עכשיו, מי ההזנה מהגנרטור? אותו דבר? הכבל השחור. אגב, זה כבל כתום. כבל כתום. זה מלמעלה נראה לי פה. כן. נשים את הלוח הזה, וואלה אחי, אתה זהר על הראש שלך טוב. כן, זה נראה לי אותו דבר. נראה לי 4 כפול 70. כפול 70. NHXH. זה הדגם, NHXH. כי זה כבל חסין אש. מוליכי הרקה, אותו דבר יש לנו. NHXH. כן, NHXH. יש לזה עוד הרבה שם, כן? בהמשך. תסתכל בצד ימין, הוא רשם את זה יותר ימין. לא, זה E90 וכל זה, זה לא רלוונטי. כן. מפסק ההזנה של מקור 2, נראה בגנרטור. עוד לא יודעים. מפסק בלוח הנבדק, אתה מוליכי הרקה, כבר כתבת את מפסק החלטה? בלוח הנבדק, אותו דבר, זה אותו מוליך הרקה, מגיע משני המקרים. אין מוליך הרקה מהמקור השני. מפסק בלוח הנבדק, זה אוטומטי. טרמומגנטי. זרם נקוב 200 אמפר. יצרן אותו דבר צ'ינט. דגם אותו דבר. NM 8 250. מנגנון טרמומגנטי 200 ו-2000. ואת כל האמצע אתה תקן צריך הלוח. לראות בחדר גנרטור. תקן הלוח, כן. ישן או ללא תקינה. ללא תקינה. לא ישן. איך זה לא אתה תקינה. אומר את זה? אין לך שיש 1, 4, 3, 9, הוא הסביר שאתה רואה שזה תחמ"ש. 4, 3, 9. אחד, יש פה מצב שהציוד הוא לא מאותו יצרן. דבר שני, הוא יודע לפי הניסיון שלו שהתחמ"ש לא מבין. על הלוח, אבל יש מכון התקנים, שאלה. כללי. איפה יש לו מכון תקנים? על הלוח יש על ה... מדבקה של מכון תקנים? לא, על היצא הלוחות. על ה... אז הוא אמר, זה של המתכנן. לא. יש אישור של מכון תקנים, זה לא עושה את הלוח הזה תקני. אבל זה לא אמרת שבדקו את זה מול חברות אחרות. זה לא מול... עכשיו, חומר על המסך. מה זה? מה זה הסמל הזה? תו יהיה.
מתי זה אומר שליצרן הזה יש בעצם אישור תקן, אבל... ללוח עצמו. לא ללוח, ליצרן. אבל אם הלוח הזה נבנה אחרי תאריך מסוים, היצרן הזה עובד לפי תקנות. אז איפה הוא כתב שהתקן 61439? לא יודע, הוא מחויב אבל כמפעל לייצור לוחות. נכון, אבל למה לא? לפי התקנות הוא חייב לכתוב על הלוח, הלוח יוצר לפי תקן, או מדבקה של תקן. יש את זה, מה זה אומר? מה? זה של הפריים. זה של הפריים, זה של הקופסה. זה התקן של הקופסה. קישור בין הזנות, אז יש לנו מגענים, הקישור בין שני מגענים, 4 קוטבים, דגם ויצרן המקשר שניידר אלקטריק, וכמובן שאין כאן הגנות. צריך לראות את הדגם של זה? אפשר לרשום את הדגם של המגענים עצמם. כמה אמפר המגן הצלחת לראות? יש לנו כאן LA9D. יש גם מגנים ליהודים. לא, זה LC1D. לא, זה מגנה במערכת. פה כתוב אבל זה אומר היום שיש לך משהו מיוחד, זה אותו דבר. לא כזה, או עמדה או LC1D זאת, כן, זה אותו דבר. נכנס אליו, כניסה לנסיעה, ושם אתה יכול להגדיר מה שאתה רוצה. שניהם בעיקרון, אני חושב שה-LC1D צריך לבדוק. פה לא צריך למלא את השורה האחרונה פה. הלוח מזין את צרכני חירום, נכון? מה הוא מזין כאן? ככה כתוב, לא תאורת חירום. תאורת חירום. יש פה ספקי כוח לדלתות, יש כל מיני. צרכני חירום, בעיקרון. צרכני חירום. הבעיה המרכזית היא שתאורת חירום מוזנת מכך. התאמת הלוח לתקנים, X. התאמה לתוכניות, מה זה כאילו נתמת המקשר? X. בוצעו שינויים בלוח. בוצעו שינויים, מגנים 4 קוטבים. תרשים הלוח צמוד לדלת, יש לנו. השאלה אם הוא תקין. הוא לא תקין, בגלל זה בוצעו שינויים, הוא לא תואם לתוכניות. גישה נוחה, תנאי אוורור, בסדר. קביעה על משטח יציב, בסדר. מחכים מהלוח לקיר שממולו, בסדר. וכמה מלוח לא? יש חלודה קצת. ניקיון הלוח, חלודה בשלמות, ניקיון בעייתי. ראינו שיש לנו אפילו פה ברגים בתוך הלוח. כן, יש פה דבר בפנים. יש פה רולר. זרוק? מי שרוצה להשתתף על הפסים. אין קרבה לצנרת מים או חומרים מסוכנים? בסדר. אטימות וכיסויים לחדירת מים? אין, ולכיבוי אש רק. לא, בסדר, זה פחות או יותר, אין כאן אין פה בעיה. גומיות או משהו, אין דרישה לזה אבל לא? כן. חיתום למניעת התפשטות אש. אז פה זה נראה יחסית בסדר. בסדר, גם KBS פה לא בסדר. אז X בתא ימני. אוקיי. קיום מערכת גילוי יש? גם כיבוי. כיבוי יש אמפולה. כבלים חסיני אש יש לנו. כן, חכה, עוד לא הגעתי. כיבוי יש אמפולה. זה מזכיר אותו, אני לא חושב שזה... אמפולה, אני חושב שהאמפולה הזאת היא לא מוצלחת, אבל זה מה שיש. מה זה, אירוסול או... כבלים חסיני אש יש לנו כאן. לא אמור להיות גם ניתוק? מסד הלוח מעורר איזה ניתוק אתה רוצה? אני שואל, אמור להיות ניתוק איזה ניתוק בחירום? אתה רוצה? ניתוק הזינה לפה, שברגע שיש שריפה, שניתוק הזינה. יש תחנת חירום בפאנל גבאים, אתה צודק, אבל זה כיבוי גנרטור. לא פה. אתה כל פעם קופץ, יא אלוהים, אני לא אתה יכול יודע. לשאול, אריאל, כל שאלה שאתה תוקף, תגיד לו, אבל וזהו, תקשיב. אז תגיד לו, וזהו. אבל לא, תקשיב, אתה- אבל אנחנו באמצע בדיקת לוח, תן אתה לסיים. בודק את הנושא של אם יש כיבוי וכאלה, עכשיו אם יש... יש לך פה, תקרא, אתה לא פעם אחת לא עברת כמו שצריך על עברתי הדוח. על הכל, אל תגיד. אז למה, אבל יש פה פעולה אצלי להפסקה. אז למה אתה שואל, למה אתה מפריע במוח מוערק? כן. דלת הלוח מוערקת, יש הרקה של דלתות. רציפות הרקה לשירותים התחתיים, נבדוק אחר כך.
עדיין לא בדקנו. הערקת שנאי זרם. יש לנו כאן שנאי זרם בלוח הזה? נדמה לי שבלוח הזה אין. לא רלוונטי. לא רלוונטי. גובה, זה פסי צבירה כתוב, אז זה לא נראה לי. אבל אולי עליהם יש. אם אין פה סטק, אז גובה, נכון, אם אין פה סטקים אז לא צריך. אז לא יהיה שנאי זרם. גובה אמצעי הפעלה, בסדר. גובה מעתקי חיבורים, בסדר. למה? אמרנו שלמטה את המכשיר הזה. שהיינו פה למטה. אין לי בעיה איתו. אמרתי לך, שאלה יהיו הבעיות שלנו. שילוט מקור ההאזנה X. כן? כי לא כתוב לנו פה מאיפה הוא מוזן. וגם הכיתוב לא נכון. גם שטחי חתך לא תקינים. וכן הלאה. רשום איפה הוא מוזן. כן, אבל לא כתוב מספר המפסק. ולא כתוב, ויש שגיאה של שטח החתך. צריך לציין למה אתה כותב X? כן, אתה כותב. חסר מעגלי הזנה. ואי תאימות שטח החתך. שילוט למקורות זינה נוספים, בסדר, יש לנו שני מקורות. שילוט מקובע היטב, יש לנו בעיה. לא ממש, יש פה מדבקה חסר. כזאת. פה חסר. לא, למטה. חסר, מדבקה. כן, פה חסר בפנים, איפה שהשעונים. כן, חסר בחלק מהמפסיקים. מסמרות ובר קיימא זה אומר אותו דבר? כאילו כן, בהערה? אם זה לא נופל, זה תקין. חסר כאן, כן, שלטים, חסר כאן שלטים, ושמורים למיניהם פועלים, זה בעייתי. שילוט ייעוד המפסקים בר קיימא, אז חסר, כתבנו. חסר בחלק מהמפסקים. כל השמורים עובדים. שילוט ייעוד הכבלים, אין בכלל. יש חלק. שילוט של ייעוד כבלים אין בכלל. לא, פה יש חלק. או מפוח. זה גידים, לא... גידים. לא, אתה מדבר על כבלים, לא המוליכים. כן, הכבלים, כל כבל חייב להיות דגלון. אין לנו דגלונים, אין שום דבר. סימון מהדקים בלוחות, אלה מהדקים, כן? אנחנו מתכוונים למהדקים האלה. ובמהדקים האלה יש לנו כאן סימונים, הגידים צריכים להיות מסומנים. חלק, אתם רואים, לא מסומנים, כן? חלק לא מסומנים. וחלק פשוט נוצר כל ברגע זה שהלוח קומבינה. מעל 100 אמפר, כל הגידים צריכים להיות מסומנים. נכון מאוד, נכון מאוד. אני רושם X כי הוא חלקי. שילוט שמות המפסקים על דלת תאים לא רלוונטי. אני מסביר שוב חברים, הסימון של מפסקים על דלת תאים לא מתייחס ללוחות כאלה. הוא מתייחס ללוחות שיש בהם 20-30 דלתות, 10 דלתות, שאתה לא יודע מה יש מאחורי הדלת. ולצורך העניין אתה מגיע לחדר חשמל, נפסק לך מפסק אחד, אתה מתחיל לפתוח דלת כדי להבין לאיזה דלת שייך איזה מפסק. ואז אנחנו בעיקרון, אם יש שילוט, אני יודע לאיזה דלת אני צריך לפתוח ולא לפתוח 10 דלתות. מרווחים בין סוגי הספקה שונים וכן הלאה. עכשיו תראו, יש לנו בעצם פה 3 הספקות בלוח. יש לנו הספקה רגילה, יש הספקה מחברת חשמל ויש הספקה אחת מאיזשהו שנאי שמספק כאן משהו. השנאי הזה כנראה הולך למערכות לניתוקים בטח. כנראה לניתוקים או כל דבר אחר. יכול להיות... בארץ למטה אולי, בצד ימין. כן, כן. בצד ימין, בטוח יש לו איזה מעש פה בלוח. לא, אז אני חושב שהוא קשור איכשהו לאלה. גם אלה שבלוח. כן, יכול להיות שזה קשור לזה. עשו פה איזה יכול להיות שהוא שינוי קשור קטן. לכאן. עשו פה שינוי, שמתם את זה מעזים של שניידר, עשו פה שינוי עם חברת... כן, יכול להיות שזה שייך לאלה, צריך לבדוק מד מתח. צריך לקחת מד מתח. מה זה? לא, אני יודע, מה שקרה פה, בגלל שה-GMP הזה הזין ישיר אותם קונטקטורים, הם החליפו את זה, עשו את זה קונטקטורים, ממסלי עזר כאלה שאפילו את הקונטקטורים. שהזרם לא יעבור דרך הבקר GMP הקטן הזה. זה מה שהם עשו שינוי כי... תמיד עושים ככה. לא.
שאתה משתמש בג'י. בקונטקטורים גדולים כאלה חייבים לשים את זה. כן, אבל לא תראה את זה בכל מקום. יש מקומות שמחובר ישיר וזה מחוברות... אתה מחובר ישיר, ואחרי כמה החלפות אתה מחליף בקר. נכון. פעם, פעמיים, שלוש, זה עבודה. בא להחליף בקר אחרי שנתיים, תן אחריות לשתי החלפות חשמל, וזהו. תן אחריות, לשנתיים. אז כאילו אתם... הם עשו פה שינוי, הם הוסיפו, כנראה הם הוסיפו את זה. אלה הלכו ב7 מטר, יש עוד 5-6 שנים. אז הנה 3-7 דיים, כן, שים את השינוי הזה. מה אתה מודד, אריאל? אני רוצה לראות איזה מתח יש פה. יש לך מפסקים בפנים, אז מעל הלוח, יש לך מפסק Q1, ככה. 230 וולט. זה יוצא מהבקר, אריאל. זה יוצא מהבקר? לדעתי זה, וזה מזין את הסליל של אמור להזין את הסליל אולי של הקונטקטור הזה. כן, פה יש 230. אז איפה הולך ה-12? אולי אלה המסרים למטה? רק לפה? 26 וולט, 24 וולט. יכול להיות שהשנה היא 24 וולט. זה להסליל הפסקה אולי. יכול להיות שהשנה היא 24 וולט? כן. יש פה שנאי למטה, אולי זה זה? על זה אני מדבר. השנה הזה כן. טוב, הסיבה ש... 12, לפי מה שכתוב. יש לו שני יציאות של 12. לא, אבל הוא מגושר כנראה, 12 בטח רוצים אותו ב-24. יש שם מישהו, כן. אז הוא 24. הסיבה שהתעכבתי נובעת מהעובדה שכשיש לנו אספקות ממקורות שונים, חייב להיות להם ביניהם מרחק של לפחות מאז' 1.75 סנטימטר. ולכן עצרתי, כי אם יש לי מרחק של פחות מ-1.75, המצב לא טוב. עכשיו, בין האביזרים. בין האביזרים, כלומר, כולל בין המהדקים, כן? כולל פה במהדקים. אבל כרגע, את זה אפשר לסלוח, שיש פה לפחות מרחק, אבל זה לא רצוי. כן? גם המהדקים צריכים להיות במרחק? גם המהדקים. עם הבדלה ביניהם. כן, בהחלט. אבל אני אומר, אפשר איכשהו ככה לסלוח על זה. אם זה היה הדבר היחיד. מרווחים בין סוגי אספקה שונים, נגיד שזה בסדר. מפסקים להחלפה עם שני ניהולים, זה בסדר. יש לנו ניהול מכני וניהול חשמלי. מפסק ראשי לכל סוג אספקה יש לנו. התאמת המאבטחים לשטחי חתך המוליכים. פה בלוח לא נראה לי שיש בעיות. למה? זה 70 ו-200, זה לא תקן. התאמת המאבטחים לשטחי חתך מוליכים? כן, 200 צריך לשים כבל 95. שתי ניהולים לא, אנחנו אבל, מתכוונים פה למכני והאלקטרוני. המפסק כאן הוא 160, 160. אז 70 בסדר. הוא 160. אריאל, השתי ניהולים שרשומים זה המכני והאלקטרוני? כן. אוקיי. חשמלי. חשמלי. התאמת המאבטחים, תראה, מי שמעניין תמיד זה המפסק המזין. כל מה שקורה בלוח, אמרתי לכם, מטטים עם ידיות, לא מעניין. לא רלוונטי, תמיד מה שרלוונטי זה המפסק המזין. המפסק המזין הוא 160, אז לא יכולים להגיע כאן יותר מ-160. לא יעזור כלום. התאמת המאבטחים, בסדר. מפסקים בעלי כיוון פעולה זהה, זה בסדר. צריך אמצעי להתייחס לזה מיתוג שזה הפוך בחזיתות. פה, למרות שאין פה כיוון הפעלה. אני עוד לא התייחסתי לזה. זה קונטקטור. קיום מפסקי מגן בזרם דלף, כאן לא צריך. כן, לא ישים. תקינות מגיני ברק, לא ישים. תקינות קבלים לשיפור מקדם הספק, לא ישים. יש בצד נורות ימין. סימון, כן, אבל זה לא הלוח הזה. לא בלוח הזה. גם פה יש. בלוח הזה לא רלוונטי. נורות סימון, מתח והגנה עליהם. יש לנו כאן נורות סימון, גם לגנרטור, גם לחברת חשמל. ההגנה עליהם מגיעה מהנתיכים. אנחנו שקטים לגמרי, אמרנו... לא, אתה מוריד את המפעיל לגנרטור. זה הגנת נורות סימון. אז מה? זה מחובר נראה לי, איך קוראים לזה? זה זמן. זה מחובר נראה לי ל-GMP, וה-GMP אפילו את הגנרטור, ואין לי בעיה עם זה, רק שתהיה מוכן לזה. אז זה תקלה. זה חמור מאוד מה שאתה אומר, כרגע. טוב, סגור את הבניין, תוציא את הדיירים. לא, אין לי בעיה, מישהו יתפוס את המעליות, בוא נוריד. לא, רגע, שנייה אחת. את המעליות. כמו זה חמור 27. מאוד. כי זה מזין את ה-GMP, ה-GMP כל הזמן הזה, כשהוא מקבל מתח, הוא לא מפעיל את... הוא נותן מתח למפסק הראשי, לקונטקטור. ואם נשרף לך נתיך, מה? אבל נשרף לך נתיך, מה אתה עושה? 2 אמפרים, מה? נשרף הנתיך, חסר פאזה לבקר. ונשרפו שלושתם, אז מה? חסר פאזה חסר לבקר. פאזה לבקר נמידן. מפעיל אתה מבין, גנרטור. נורה נשרף.
נורה עושה קצר, הוא עובר להאזנת חירום. לך הבניין. אם אני זוכר, זה היה המפסק שלו, אין פה על מה לדבר. כן, נורות סימון. אותו דבר גם אם המעז שלו נופל, אז הוא מפעיל את הגנרטור. כן, אבל זה צריך... אבל צריך להיות מאז נפרד, מה זאת אומרת? צריך להיות נפרד, יש לו מעז, הנה זה שם. למי יש מה מאז? כתבת פה אריאל? הגנרטור... שנתיחי נורות סימון, לא, זה תלת פאזי, זה לא, ההזנה ל-GMP הוא תלת פאזי. ה-GMP הוא מודד מתח תלת פאזי בכל מקרה. אחראים אז איפה המעז שלו? גם על מערכת ההחלפה. זה לא... מערכת ההחלפה. GMP. אבל זה השערה שלו, לא? מה זה? זה השערה. GMP, כאילו. אבל אתה רואה מפסק אחר? לא. למערכת ההחלפה? אתה אפשר לפתוח את המחסן, לראות בחוטים בעיניים. רשום לעצמי. אתה רואה משהו אחר? אחר כך נבדוק אותי. זה המעז שלו, הנורות סימון. נורות סימון, אז זה X אנחנו רושמים, והסתייגויות. וואי, אני צריך לבנה וילה חדשה עכשיו, אני מתקן את הרג'קטים. כיסויים למניעת מגע מקרי בחלקים חשופים. חלקי, אני לא יודע, אני לא אוהב כל כך את הכיסויים על המפסקי צ'ינט, אבל אפשר להגיד, פה הבעייתיות. פה חסר, כן. אז נרשום להתקין מכסים במפסקים. פס אפסים בלוח מוגן ממגע מקרי X. מוליכי אפס והרקה כל אחד בבורג נפרד. X, הנה, מצד ימין יש 2 X. אפסים. איפה אתה רואה? גם הרקות. גם אפסים והרקות. מצד ימין. צבעי זיהוי המוליכים בסדר. כניסת הכבלים דרך פתח מוגן למניעת פציעתם זה בסדר. הפרדה והיעדר לחץ בין מעגלים. מה? בסדר. מה שיש פה... אריאל, אתה יכול להסביר על צבעי זיהוי מוליכים על צבע הכחול? מה הכוונה? יש מתקנים ישנים שבהם הצבע הכחול היה פאזה. ואז הסברנו בשבוע שעבר שבמקרים כאלה צריך לדרוש שילוט. שזהירות, הצבע הכחול ייתכן וישמש מוליך מופע. פה זה לא רלוונטי. פה זה לא רלוונטי. הפרדה והיעדר לחץ בין מעגלים. מה אני אומר אותה? כי בגלל השחור הזה שם. מגנים. כן. תרשום בדיוק שלא אם אני צריך לחפש את זה שבאמת אני... לא, תראה מה שהולך. בכבל המגנים, תסתכל. תסתכל מה שהולך כאן. כן. אבל זה יצא גם בשני, זאת אומרת גם השני עובר לי בין המוטות. עוד איכשהו יש מרווח. נחרשת. וגם עוד איכשהו יש מרווח. תסתכל פה מה קורה. זה כבר לחוץ. ויש פה בורד. הוא אפילו נדחף לצד. יש פה גם בורד. הוא אפילו נדחף לצד. בוא נסתכל. לא הגעתי לרזולוציה. בורג זה טוב, זה מקום לבורג. כן, זה המקום לבורד. כן. הפרדה והיעדר לחץ בין מעגלים. X. בין פסים של מגן ימני. זוויות כיפוף מוליכים בלוח, נניח שבסדר. זה היה ברקרים האלו. תקינות נעלי כבלים וחיבורים. אין לנו כאן מוליכים גמישים ללא סופיות. תגיד לי, ה-GMP הזה במידת בפאזה אחת נשרפת. מפעיל את הגנרטור. הוא מפעיל אותו? זה גם אותו, זה אין נעלי הכבל נראים בסדר. זה המנוחה של הבקרים, של חוצה. אוקיי, נשאיר את זה בסדר. אריאל, בעיקרון צריך להתייחס שלמדה, פה יש כל מיני. לתקינה לאלה, לסופיות. סופיות זה סופיות. אני לא יכול לראות פה את התקינה של הסופיות, אבל זה נראה לי בסדר. סך הכל נראה בסדר, אבל אם היה פה כיסוי זה היה הרבה יותר... נעלי כבל זה רק בכבלים גמישה. נעלי כבל איפה שיש כבלים. איפה שיש כבלים יש נעלי כבל. אתה מקבל למחיצה הזאת שבין החוטים, אתה מקבל, יש לפעמים בברקרים מחיצה כזאת... לא מחיצה, מכסה. מכסה? יש מכסה. שלא תוכל לגמרי. אבל יכול להיות שלא ייכנס במכסה בגלל שהפאנל מפריע לו. תאורטית. איך הפאנל צריך להפריע? שיש לו עוד איזה מילימטר של בליטה והפאנל לא נסגר עליו או משהו. אריאל, ההזנה לאלה היא ישירות או עם נעל כבל? נניח עכשיו אני צריך לעשות את זה. מה זאת אומרת הישיבה? למטה בכבל, נכון? יש פה גם שייבה מסוכרת, מה הולך כאן?
הכל שייך. זה הסופיות. זה הסופיות. זה סופי, זה לא נעל כבל. אז מה, נעל כבל של מה? מה זה יכול להיות נעל כבל? אריאל, מה זה נעל כבל? מה זה נעל כבל? אתה פעם ראשונה, תעשה חשמל? זה דבר כזה, עם חור? אתה מדבר, זה נקרא סופית ביחד, בסדר. נעל כבל. יצאו כמו אום כזה, נו. פעולת מעברים בלוח לא רלוונטית. פעולת טריפ-קויל לא נבדק. טריפ-קויל לא נבדק. עכשיו שימו לב, לגבי טריפ-קויל. הנה השאלה. לגבי טריפ-קויל. בעיקרון, בכל בניין כזה, כאשר אנחנו באים לעשות בדיקת בניין, יש לוח קבעים. בלוח קבעים חייב להיות לחצנים בהתאם להזנות. מה זה שעון שבת? בהתאם להזנות. שנייה, אני אגיע לשם. אני עכשיו פה. בהתאם להזנות. כאשר לחצן חירום אחד מפסיק את החשמל בבניין, שאומר בלתי חיוני וחיוני, בלתי חיוני וחיוני, ולחצן שני מפסיק גנרטור. וגנרטור מפסיק את החירום. תבדילו בין חיוני לבין חירום. מה שעובד במצב שרפה. חירום צריך לעבוד ציוד במצב, דברים שבמצב שרפה, בדיוק. זה מפוחי סילוק עשן, זה משאבות כיבוי אש, זה מפוחי דיחוס לחדרי מדרגות וכדומה. ולהם אסור טריפ-קויל. וכן הלאה. אז באופן כללי, אנחנו חייבים בבדיקה תקופתית, כשאנחנו נותנים טופס 3, בטופס 3 כתוב שנבדקו לחצני חירום והפסקנו חשמל. אני לא אעשה את זה עכשיו, וכן הלאה, אני ארשום not checked, לא בדקתי, אבל בטופס 3 זה חובה. אתם לא מוותרים לבניין, אומר לך, אתה לא יכול להפסיק לי חשמל, כן יכול? לא משואל אותך בכלל. אני לא נותן לך טופס 3, אם לא ביצעתי הפסקה. אבל אפשר לראות אם קיימת התשתית לזה? בטח, אמרתי לך, תכף ניגש ללוח השני, היא לא פה, היא שם. היא לא בלוח הראשי, בלוח כיבוי אש. לא, היא בלוח קבעים. היא בלוח קבעים. עכשיו, בגנרטור למשל, היא מפסיקה את הדלק, את ברז הדלק. כן? נכון. כי זה שאני אפסיק את החשמל מהגנרטור לא עוזר שום דבר. כי נשאר מתח בהדקים שלו, בכל הלוחות. אז אני צריך להשבית את ברז הדלק. בחברת חשמל אני צריך להפיל את המפסק הראשי של הציבורי. ואני לא במפסק הראשי של הציבורי. המפסק הראשי של הציבורי נמצא למטה, ליד הפילר של חברת חשמל. ואין לו שם טריפ. אם אין טריפ-קויל זה בעיה אחרת, אבל אני נמצא פה כרגע, כשאני אגיע לבדיקה שלו, אני אגיע לשאל את עצמי את השאלה. יש לו טריפ-קויל? אין טריפ-קויל. אני ממלא לכל לוח טופס. ואז אני לא שוכח שום דבר, אני לא קופץ מאחד לשני. ואם השארתי כאן משהו לא סגור, רציפות הרקה או ורטיקלים, אני אבדוק את זה כשאני אהיה בקטע הרלוונטי. ואשלים את זה. כושר ניתוק, התאמה לזרם... זה לא רק להזנה הראשית, זה גם ללוחות משניים. אם השפלתי את ההזנה הראשית, מה אכפת לי מהלוחות המשניים? לא, אתה מבחינת זה שיש, חייב שיהיה לך גם, אם זה מזין עוד נגיד 3 לוחות של 80 אמפר, חייב שיהיה גם פה טריפ-קויל בשבילהם. אני עוד פעם חוזר, הפסקתי את הראשי. לא מדבר איתך פעם על קביים, מדבר איתך, אתה בודק פה הימצאות של טריפ-קויל. אתה צריך לבדוק גם להזנות של 80 אמפר, 100 אמפר, שמזינים לוחות אחרים. לא רק את הפעם. אם אתה רוצה לבטל רק לוח אחד. שנייה. תראה, אם אתה רוצה לעשות בדיקת אינטגרציה עכשיו, זאת לראות שאם אני מזין מפה את איזה לוח בקומה 15, ואם בלוח בקומה 15 יהיה שריפה, המפסק הזה נפסק, זה לא המנדט, לא שלך ולא שלי. זה של מכון התקנים. זה מטריצת ההפעלה. לא, זה לא של הכבאות גם. זה של בדיקה שנקראת בדיקת אינטגרציה, היא לא שלך ולא שלי. זה 1220 כאילו.
לא, זה לא 1, 2, 2, כן, אבל אתה בטוח מתכנן לוח, עושה את זה בלוחות שלך. דברים עוד פעם אני חוזר שוב. כשאני מגיע ללוח, אני בודק את הלוח. ובלוח הזה אני מבצע את הבדיקה של הלוח, האם יש גילוי אש, והאם יש בו כיבוי אש, אם צריך או לא צריך, בהתאם לתקן, למה שנדרש. בדיקת אינטגרציה זה לא המנדט שלי. סיפור אחר. האם הלוח ייפסק ברגע שיש אש בלוח, האם המפסק מלמטה ייפסק כן או לא, זה לא המנדט שלי, כי אני צריך לבוא בשביל זה עם ספרי אירוסול, לרסס על הגלאי ולראות מה נפסק. זה לא התפקיד שלכם ושלי. זה התפקיד של מכון התקנים, או אנשים שהוסמכו על ידי מכון התקנים לבצע בדיקת אינטגרציה. כן, זה משטר ההפעלות. משטר ההפעלות, זה לא קשור אלינו בכלל. אנחנו לא צריכים לבדוק את זה, חברים. אתה יודע, במנהרות בנטע איזה משטר הפעלות עשינו שם? 72,000 תרחישים. כן, אבל זה יועץ בטיחות, זה לא... חברים, זה לא... אני חייב לבדוק שיש גילוי וכיבוי בלוח שאני נמצא בו. האם זה עובד? לא. ראשי, קבעים, כן. זה מה שאנחנו חייבים לבדוק. גם בטופס 3 אתם רואים קיים גילוי, כיבוי, גילוי, כיבוי, כיבוי. יש שם 3 סעיפים, גילוי, כיבוי וניתוק. ניתוק? כן, אבל ניתוק הוא לא הניתוק שלנו. אני חוזר שוב. אתה צריך לוודא שהוא ניתק ברגע שאתה מנתק את הכל. ברור שאם אתה מפסיק את הראשי, הוא מתנתק. וכן הלאה. אנחנו לא עושים בדיקת אינטגרציה, חברים. וכן הלאה. אוקיי, עכשיו, אם אתה רוצה לדעת שכל מפסק שמזין את הקומה איכשהו, איזושהי קומה, כן? למשל זה שאני לא יודע לאן הוא הולך, כי הוא שמור אבל מזין כנראה משהו בכל זאת, אזי אני צריך לראות שפה יש לו טריפ קויל במבוא. כן? שיש לו איזה טריפ קויל במבוא. אז יש לו טריפ קויל. האם אני יכול לדעת אם הוא עובד או לא עובד? אין לי מושג. איך אני יודע אם הוא עובד? איך אני יכול לדעת אם הוא עובד? אתה לא יכול לדעת בעצם. אני בשביל זה צריך לבוא עם הספרי הזה וכן הלאה, לעשות בדיקת אינטגרציה. אתה לא יכול לסגור מגע סתם דוגמה עם איזשהו מוליך קטנצ'יק ולסגור... של מי? מאיפה המגע? המגע היא ברכזת. הולכת לטריפ ישר. המגע היא ברכזת. נכון, גם ברכזת. ברכזת. אני צריך. אוקיי, כושר ניתוק. התאמה לזרם הקצר הצפוי, אמרנו שאנחנו בודקים LT וזרם קצר דו-פאזי וכן הלאה. התנגדות בידוד לא בדקנו. תקינות מפסקי מגן לא רלוונטי. ומפסקים שמורים או ללא שילוט במצב מחובר X. כלומר, יש לנו כרגע מפסקים שמורים שהם במצב מחובר, כמו זה למשל, כמו אלה וכן הלאה שהם שמורים ובכל מה זאת. כתבת על התקיעות מפסקי מגן? לא נבדק, אין מפסקי מגן, אז מה? כן, אז זה לא ישים. בקשר שאתה צריך לבדוק אותם בבדיקות שראינו. אז אתה בודק. כן. עכשיו, באופן כללי אמרנו שאז אנחנו, לגבי כושר ניתוק, אנחנו צריכים לעשות LT ולמלא את הפרטים של ה-LT. עכשיו, בשביל למלא את הפרטים של ה-LT, יש לנו את ההזנה מחברת חשמל וההזנה מהגנרטור. את הגנרטור אנחנו נניע ידנית, לא נבצע כאן החלפה. נעשה החלפה. אתה רוצה החלפה? כן, כן. אבל מה, דיירים מודעים לזה? לא שואל. תהיה מוכן עם הלוח, אני נתפוס את המעליות, ואנחנו נעשה החלפה, לא מעניין את זה. ציבורי. קשור לך מה. ציבורי. למה לא מעניין? לא תמיד, יש מעלית אחת בדרך כלל. בשנייה של ההחלפה, אנשים יהיו במעלית זה נורא. אז יש לתפוס את המעליות ואז לעשות החלפה. אפשר לחכות בסוף. לא, אבל איך תשלח? לא, אין עושה. תאמר לו משהו, לא יודע, אני אצא איזה דרך המחלקה של ה... נשלח להם בחזרה והם ישלחו את זה. בג'מבו. אני מזכיר לכם שאני בודק בדרך כלל כלפי גוף הלוח ולא כלפי
ולא כלפי פס הרקה בלוח, זה נותן אינדיקציה גם. כי זה גם מוודא שגוף הלוח מוערק, וגם אנחנו בצורה כזאת, וגם בצורה כזאת אנחנו יודעים מה יקרה אם פאזה תשתחרר ותיגע בגוף הלוח, כי הסיכוי שהיא תחליט להגיע למעלה הוא אפסי. זה גנרטור. עכשיו, כרגע אתה בודק גם זד-ליין על הדרך? בטח שאני בודק זד-ליין וזד-לופ. כל 7 בדיקות שאנחנו מבצעים. כל 7 הבדיקות אנחנו מבצעים את אותו דבר. אוקיי. תראה את השתגות של המסר. לא, אבל אני אומר, זה שובר את זה. בסדר, מקסימום זה יפרוץ את הנשק, כן, הוא בכלל עוד 2.5 זד-לופ. משהו פה עם המתחים לא בסדר. הגיע הזמן שיהיה פה קצת טקסט. כן, אני סתם. 21. אתה רואה? לפני שאנחנו בודקים, אנחנו מסתכלים על המתחים, רואים שיש לנו כאן מתחים בסדר, אחרת אין טעם להתחיל לבדוק. הוא בונה אותם. אין שאלה. רק רגע, אנחנו כרגע בבדיקה. יוצא 71.9 מיליון, 3.2 קילו אמפר. אז מה, תפסת מעלה, בוא נעשה החלפה שנייה, אריאל, נעשה שנייה החלפה. כמה קילו אמפר יצא? מחזיקים את המעלית, בוא נוריד את זה, תוריד באלימות, בוא נראה מה זה יעשה. יופי. אז הוכחת את הטענה שזה מחובר גם לנוריות סימון וגם אתה לזה. צודק לגמרי, אבל הגנרטור אני רואה שעוד לא הגיע. הנה, עכשיו הוא הנה. נכנס, רגע, הנה, עשה החלפה. אוקיי. עכשיו תעשה בדיקה של בוא נעשה LT. LT גנרטור ונחזר. תרשמו את הנתונים בגנרטור. רושם ישראל? אבל זה רק אינדיקציה, אמרנו, נכון? 111.3 מיליון, 207. אפשר להגיד עליו. 100.4, 229. לא, זה בגנרטור. מה עבר ב-2.29? הוא עושה וידאו. 105.7, 2.18. אתה רוצה לבדוק את הלחצני חירום גם על הדרך? אפשר לבדוק את זה גם. מה הוא בודק עכשיו? זה 111.6, 206. אתם רואים מתקן שהוא ב-TNS. הערכים דומים מאוד. .8, 226. .2, 2.19 קילו אמפר. ואם אנחנו רוצים לבדוק גם ליין, זה שייבה שמפחידה. זה ליין, נכון? מה של שתי חריף. כן. שמישהו ילחץ שם על סטארט. סטארט. לא. כמה זה רקצר? 2? 248 מילי, 1.61 קילו אמפר. כמו שאמרתי לכם, תמיד זרם קצר דו-פאזי. בגנרטור הוא הכי כמה קטן. יצא? 1.61. הכי קטן. זרם קצר הכי קטן. תמיד בקצר דו-פאזי, גנרטור זרם קצר הכי קטן. מה, אוקיי. בגלל בגלל שיש לך פעמיים הקרבה פנימית. כאילו כל המחוללים כאילו? זה היה... תמיד. זה לא יוצא מן הכלל, תמיד. כי אתה פשוט רחוק, חשמל דורש את זה. כי אם יש לך שני עקבות בטור,
שני סלילים בטור, תמיד יהיה לך עקבה יותר גדולה מאשר סליל אחד. איציק, אתה מצביש בשבילך לבדוק את הלחצני חירום? אוקיי. אפשר. עכשיו אתה יכול להפיל את הלחצן חירום. אני לא מקבל כסף ולא בודק כלום. תבדוק את הלחצן גנרטור שעובד. איציק, לחצת על הלחצן גנרטור. להגיד את הגנרטור, אנחנו נגיד את המעליות. עכשיו את המנורות סימון של גנרטור. מעליות פה. זה מה שהוא עשה. לא, שנייה, לא, שנייה. הוא הוציא את המנורות סימון של הרשת. מה קורה עם המנורות סימון של הגנרטור? אני את הגנרטור, אבל צריך להכניס את החשמל. הכל נופל, לדעתי הכל... למה צריך להכניס את החשמל בשביל להדמין את הגנרטור? לא, זה המעליות. מה זה הכל ליפול? ציבורי? כן, הכל ליפול ציבורי. כן, כן, זה המעליות. תכניס את הנתיחים של ה-GMP. עכשיו אתה יכול לענות על זה. לא, זה אני... עכשיו זה יעשה החלפה, השעיה של כלום. 20 שניות, לא? למה 20 שניות? צריך להיכנס... הנה, נכון. יש זה אינדיקציה. ייכנס ב-20 שניות בערך, כן. מה מכוון שם? זה רק ב... נכניס את זה ועכשיו... זה מקרה פרטי, זה בדרך כלל לא מצב הרגיל. למה? מראה שיש במצב אינדיקציה. הרגיל הגנרטור מחובר כל הזמן והחברת... תכתיב לי את הזד-לופים. על גנרטור קבוע. ראשון. שהוא עובד, ואז הוא מחזיק שם. מצב גנרטור. 101.3. מצב גנרטור. כן, גנרטור. 101.3. 100.4. 105.7. 105.7. ו-248 יצא. 2.07. 2.29. 2.18. 1.61. 111.6. 101.8. 105.2. פה לא הספקתי לרשום. זה סמסונג או אייפון? 2.26. 2.19. כולם יצא משהו עם 6. 2.06. אפשר לעשות את החשבון לבד. 105.2, 230 חלק. יש לי פה טעינה אלחוטית. עכשיו פה אנחנו צריכים לעשות את החישוב בעצמנו, נכון? פה. זה כן. 1.1, 5.5. כמה הוא יצא? לא, אנחנו למעלה חסר לנו, זה 111.6, חילקת את זה בזה. לא. לא, את זה חסר לי, שתי אלה פה למטה, את הראשון לא כתבתי. 2.26, 2.19 והראשון חסר. לא חשוב. אריאל, מה הסיבה שהם הזמינו קונטקטורים של 4 פול ובסוף הפכו אותו ל... קצת יותר קטנים, כדי לחלק ל-111. אולי 2. לא הפכו אותו, לא זה הפכו. 4 פול? לא, זה 4 הם שמו את המגנים בפור, פשוט. המגנים, ההאזנות הן מלמעלה, לא קישור של מלמטה. האפס ביציאה, לא בכניסה. כמו שחשבנו. זאת אומרת שבניתוק האפס כאילו לא... מה? אריאל, שאלה לגבי הבדיקה. כן. עזוב רגע את הגשר. במטרין. כן. יש הרי, אפשר לעשות Z line, Z loop, כן. עם לקצר את שתי המוליכים. אמרת לא, עדיף לא לקצר. מה הסיבה? בשביל לעבור מ-Z לופ ל-Z ליין בלחיצת כפתור. זאת אומרת בלי... משהו אחד צריך... למה אתה צריך, במקום לעשות את העבודה כמו שצריך, לראות את המתחים בין אפס להרקה, 2.0. לבצע את המעבר בשנייה בלחיצת כפתור, אתה אומר, אוי ברחוכם, אני אחבר את זה. עכשיו, כל פעם שאני צריך למדוד Z לופ, Z ליין, אני אנתק ויחבר את המוליכים מחדש. אז בשביל מה? למה לא לעשות את הדברים? הבנתי, כאילו זאת אומרת... להכין את עצמי לבדיקות, הבנתי. כן. משהו אחד לגבי הניתוק של הגנרטור שעשינו. הרבה פעמים גנרטור שעשינו הדממה בחירום, אתה צריך לעשות לו ריסט שם. בבקר, נכון. כי אחרת הוא נשאר במצב לא עובד. כי עשינו באמת את הדממה. לא, הוא אומר, יש לי תקלה של תקלה. כן, צריך לאפס ולהחזיר. זאת אומרת, כי אחרת הוא לא יעבוד. אז לא לשכוח. אם האספן יוכניס גם את ה10% או שזה רק לכושר ניתוק? רק לכושר, רק לבדיקה של כושר ניתוק. אוקיי, אז כושר הניתוק אין לנו בעיה, אבל לא סיימנו את החלק העליון. טוב, חברים, לא סיימנו את ההאזנה מחברת חשמל,
כי עצרנו עם הגנרטור, כי תפסו את המעליות. כן? כולם. אז שלי יותר, אבל... אני חוזר שוב. אנחנו היינו במצב של בדיקה כן, בדיקה של Z-Loop בהזנה מחברת חשמל. בהזנה מחברת חשמל. פאזה ראשונה, אני חוזר שוב. אתה בודק עכשיו אתנו. על הבדיקה, פאזה ראשונה, כן. 70.327. פאזה שנייה. גשר זה שתינו. קונדקטור אף 70.8325. זה פי LP, לא משנה. אין זה... 69.332. אתה רואה עכשיו הולך לזה. כי זה גשר, אז עכשיו הולך לאפס. עכשיו עושה... עכשיו אתה בודק לאפס. זה האפס. רואה זה. כן, פאזה אחת. 37.2, 6.18. ארבעים ואחת נקודה שתיים, 5.58. זה לא מתאים? ו-37.3, 6.17. עכשיו, כמו שזה נראה כרגע, יש בעיה פה כנראה בהרקה של הדוחות בקומה הזאת. שאתה חתך קטן? ערכים שונים. למה? מה כל כך שונה פה? לא, כי האפס והרקה מאוד מאוד שונים פה. עכשיו, השאלה היא מאיפה מגיעה הרקה ללוח. זה נראה שהרקה מגיעה מלמטה. זאת ההרקה שמגיעה מלמטה, אבל צריך לבדוק שבאמת זאת ההרקה. טוב, אז בעצם... עכשיו תבדוק בין שתי פאזות. מה שנשאר לנו כן, לבדוק כאן בין שתי פאזות. כדי לראות ש... בין האדמה לבין... חצי פה וכפול 2. יכול להיות. אני לא פשוט עושה פה בהשפחות הפנים. זה להחזיק לא טוב, כן? זה המשמעות. זה בום גדול. כן, בואו נעשה חדש, שיש לכם בום בדרך כלל כדאי לבדוק שוב. כן, 46.2, 8.65 קילו אמפר. זה זרם קצר דו-פאזי, כן? במילים אחרות זרם קצר תלת-פאזי הוא קצת מעל 10 קילו אמפר. ושוב אנחנו צריכים לראות שהאופיין ההגבלה של המפסקים מאפשרים לנו עם הגבלה של זרם הקצר. זה בעצם בדיקה של הלוח, אבל תשימו לב. אחד הדברים שכדאי לכם כבר עכשיו כשאתם נמצאים פה בלוח, כדי שלא תרוצו הלוך וחזור כמו עכברים, זה לשאול את עצמכם בעיקרון מה מזין הלוח הזה שלנו. הלוח הזה שלנו מזין בעיקרון לוח חשמל ראשי חיוני, כן? מזין לוח ראשי חיוני, מזין כנראה את הלוח הזה, זה Q2. כן. זה נכון? וזה? כן, כן. ציבורי זה נקרא לוח חשמל. זה הציבורי, זה הציבורי. עכשיו, הוא מזין מעליות משהו? זה ראשי ציבורי. זה ראשי ציבורי? כן. אם אני אוריד את המפסק הזה, אפשר להוריד רגע? זה לא שייך למעליות? מעליות לא פה לדעתי. בדרך כלל הוא מזין כמה מעליות, זה נראה לי אמור להיות מעליות. המעליות לא בצד הזה, סליחה. לא. בהחלפה, בחיוני. ננסה לאתר מה אלה מזינים. אני מנסה לראות אם זה מזין שמה, כי אנשים עשו דוח לאור מתוך זה שזה מזין. תוריד, נראה, נוריד יקבעו פה לדעתי.
הראשון. אז זה לא זה. Q1. אז Q1 כנראה שייך לשם. כן. את הלוח הוא מזין? כן. בקיצור, אנחנו לא יודעים מה עושה המפסק הזה. זה לוח חשמל ראשי חיוני. ואיך קוראים ללוח הזה? קיצור, זה לא חיוני בכלל. אמור להיות רשום בתוכניות, אם זה לא עשו שינוי, אבל נראה שעשו שם משהו. אין תוכניות. יש מצד שמאל, מה, זה לא תוכניות? כן, אבל מה שהולך כאן זה המון שינויים. ללוח ראשי, שדה חיוני ראשי ציבורי. זה 325, 363. צלם את זה. רגע, זה. זה Q1. זה לא תואם לכלום. רגע, אריאל, ולוח הזה מי מזין אותו? זה מזין, הלוח הימני מזין את השמאלי. כן, זה כן. ה-125, מי שבדק את הלוח הזה, מי רשמתם מפסק מעלה הזנה? 125 בסדר, אז זה בסדר. אבל כבל 25. כבל 25, יכול להיות. אוקיי, עכשיו חברים, Q2, אתה שומע איציק? כן. Q2 לפחות אמור להזין כנראה מפוחי עשן על הגג. זה. אוקיי. זה כנראה מפוחי עשן על הגג. אז מי שרוצה לבדוק מפוחי עשן על הגג, לוח מפוחי עשן על הגג, אז אנחנו, זאת אומרת, כשעושים את הבדיקה התקופתית, כבר רושמים לנו ש-Q2 הוא מפוחי עשן על הגג, ואז יש לנו את הנתונים של Q2. מפסק ראשי מעלית, יש פה שתי מפסקים למעליות, 1.63 ו-1.32. כנראה שזה המעלית 63, וזה שרשום שמור, שהוא כנראה 32. בלוח מה? איך קוראים ללוח הזה שוב? בלוח E2. הוא כנראה מעלית 32 אמפר. ככה אנחנו שדים שני ציפורים במכה אחת, אנחנו לא צריכים לרוץ עוד פעם. לפתוח את הדלת של הלוח הזה. שלחת סרוני? כן, לא צריכים לרוץ עוד פעם ללוח הזה. וזה בכלל נראה לי 32? גם לא כתוב עליו כמה עיין מפסק שלו. G בכלל. לא כתוב כמה עיין. כן, זה לא, זה מפסק GE, הוא נראה לי 160. עכשיו, הוא גם לא מתאים בגובה, אז הוא לוחץ את הפלטה החוצה. זה סימון של מנתק, אבל נכון? לא, לא, זה מפסק אוטומטי. מנתק זה סימן עם קו. זה עם קו. תסתכל שם על ה-ABB, תוכל לראות סימון של מנתק. מנתק זה קו עיגול. אני זוכר הרבה של דיזל, כוכבית כאלה, גם יש לו כיוון. זה נראה לי 50 אמפר. כתוב עיין. אבל זה הגיוני 50 אמפר ושמו לו כבלים כאלה. כי בתוכניות הוא 32. איך הוא נראה? זה לא מנתק. בתוכניות זה 32. יכול להיות שגם אותו החליפו, זה גנרל אלקטריק. רואים שילדי עדיין. תנסה להרכיב את הפלטה, תבין לבד שזה. הוא לוחץ על המפסק ולוחץ עליו. תנסה להרכיב את זה, תראה. מה קורה? זה חסר פה, יש פה אחד כזה. עוד הפאנל של הפאנל. מעליו, זה הפאנל מעליו שצריך להיות? נראה, תכף נגיע. יכול להיות סגור. טוב, בקיצור חברים, תראו. אז כמו שאמרתי, כשאתם מסיימים את הבדיקה, אתם חייבים בעיקרון, בכלל, שים לב שזה קרוע בכלל. השאלה אם החוט השני קרוע או החפיץ קרוע? לא, יש פה חוט אחד נכנס. חוטים קרועים. לא חיברו את זה. חוט קרוע. יש רק חוט אחד שנכנס. חוט קרוע, הנה. גיל אחד, סליחה. הוליך קרוע.
אבל יכול להיות שזה מנתק את המעלה הזינה ולא את זה. לא, זה של הגנרטור. לא, אבל זה לא משנה, הוא מוריד את הגנרטור לגמרי, זה לא משנה. כן, את הגנרטור אולי לא פה. לא, אבל אם אתה לוחץ על הבלתי חיוני, זה עכשיו, זה בלוטוס. זה בלתי חיוני. זה הגנרטור. זה לא חירום. זה החירום, גנרטור, שים את זה לא. נו. אם על זה לא לוח חירום. זה לא לוח חירום. לא. זה לא לוח חירום, זה לוח נפות. חיוני כזה. זה לא לוח חירום. יש לך פה לוח עליון עוד מערכת החלפה? קוראים לו חירום אבל הוא מזין פה לפי מה שכתוב, במרכזיית כאילו יש את הדלתות, את המגנטים של הדלתות. הגנרטור הוא זה. אזהרת גם מטוסים על הגג. טוב. אתם רוצים לעשות הפסקה של לאכול צהריים ואחר עוד כך מעט, הגיע, צלצלו אליך, הגיע כבר, נסיים את הלוח, לא? תראה, בוא נסיים כאן. בקיצור ולעניין, אז יש לנו עוד ליקויים נוספים. מפסק מעלית הוחלף למפסק לא תקני. איפה המפסק מעלית דרך אגב? מפסק לא מתאים. לתוכניות וללוח. זה המפסק הימני הזה. אוקיי. מה המספר של קיומה? השמור הזה? תמקד אותו למפסק לא מה? לא מתאים לתוכניות וללוח. כדאי גם לציין את המספר שלו, לא? עכשיו, כן. יש למספר, לשלט את ייעוד המפסקים. Q1 עד. וזהו כרגע. זה מבחינתי. מה זה החוט ההוא שאמרת? אבל מה זה היה זה, נכון? צריך לציין אבל איזה מהם? מוליך הפסקה בחירום למפסק SG מנותק. לאן זה רכזת. לאן זה מתחבר? הרכזת כאילו יש. זה עולה למעלה, אמור לעלות למעלה ואני לא רואה... עכשיו גם המוליכים האלה מוליכי 0 שמחוברים למגן נדרש לא מחוברים. המגענים בכלל. מיוחד. אוקיי. אתה מדבר על האדום הזה למעלה? כן. בדרך כלל מה שהם עושים... גם אמרת שהם מיותרים, לא? יש רשע מיוחדת הם שמים כזאת. טבעת, מה שעושים, שמים לוקחים כמו נעל כבל עם חור עגול ואז מלבישים את זה בפנים. זה מה שעשו פה, אבל זה לא מה שצריך לעשות. זה מה שעושים יצרני לוחות. מה שצריך לעשות, אם אתה מגיע ללוח וזה הדבר היחיד, אתה לא מעביר אותו? אני כן מעביר, אבל אני רושם ליקויים. כערה. אז מה, איזה לש אני יכול לשים שם? זה לא אותו שטח אחד, זה רחוק, זה בתור ספייסר. בגדול יש לשע מיוחדת שהכבל הזה מתחבר אליה ויש עליה מקום לבורג שאליו אתה מבריג את הדבר הזה. יש מחבר מיוחד שעליו יש עליו בורג. למערכות החלפת גנרטור. והכי חמור זה הנושא של הנתיחי נורות סימון. גם על מערכת ההחלפה. כן, אני אומר, זה רשום. זה צריך להדגיש. יש לתקן, אמרנו שזה של הטריפקויל בסוף אין לו בעיה, נכון? היה מאז שאמרנו עליו. חשבנו עליו הערה. איזה טריפקויל? חשבנו איזה מאז הערה שאולי הוא מזין גם במערכת החלפה, אני זוכר. אז זה בדיוק הבעיה. ההערה הזאת היא בתוקף. היא הכי בתוקף. אתה רוצה להחליף נורת סימון או נשרפת נורת סימון ואתה מפיל את הבניין. צריך להוסיף לו מעזקים נפרד. כן. כן, חייבת למטרה. 5 שקלים. הקטע הוא שנראה שככה זה יצא מהמפעל אפילו, כי אין לך שילוט של הגנה על בקר החלפה. זה המפעל הזה עדיין מייצר, אתה יודע. לייצר ממשיך לייצר. למה, סגרו אותו? לא מכיר אותם. יכול להתקשר, יש להם.
כן, בסוף המפעלים האלה, הם מקבלים, קודם כל, פה עשו שינוי. מה כתוב למטה אריאל? לא, אני רוצה לבדוק עם תמח"ש, אם יש להם זה אישור. הרע בשבילך. הם החליפו פה את הקונטקטורים האלו, קודם כל. אלה הוחלפו, היו של צ'ינג'. אני יודע. ראיתי אותם פה בלוח שרופים. החליפו אותם. אז חלק, ואז עשו שינויים למעלה, גם עשו אריאל, את קונטקטורים. הטופס הקודם סיימנו. אבל למה? למה שמו את הקונטקט, למה עשו את החיבור ככה? הפוך לגמרי. עשו את זה... גם הפכו את הקונטקטורים, וגם במקום... מה זה הפכו? מה זאת אומרת אמרת הפכו? שהחיבור בסדר. הם החליפו את הפסים, הם עשו... קונטקטורים אפורים. לא, אחר כך מסתבר שבעצם הם עשו ככה, והלכו עשו הפוך. סיבוב, כן. עשו סיבוב, כן. אריאל, הוא אמר שבדק עם תמח"ש וזה בסדר, עד 250. לא, עד 250 אמפר. ציוד של שין. צ'ינדל 250. מאושר במבנים של תמ"ש. מאיזה עד שנה? 250 אמפר. מאיזה שנה? בדקתי מול מפעל לוחות, וזה מה שאמר לי, שהם מאושרים עד 250 אמפר. ציוד של שרואים שין קשר במבנים של שיצרו את תמ"ש. זה. כן, השאלה מאיזה שנה. תשמע, ברגע שכל הקבלנים ילכו לעבוד עם